יאללה, באהבה. רגע, אז ליאם וליעד. ליאם, נכון? ליאד, רציתי לאחל לכם המון המון מזל טוב, בריאות ואושר והצלחה. אתם הגב שלנו במשחקים, אנחנו מרגישים אתכם, אנחנו מרגישים את האהבה שאתם נותנים לנו, אנחנו רוצים להעניק לכם גם. אז המון המון מזל טוב, תהיו ילדים טובים, ומקווים לראות אתכם במגרשים. היידי יפו. מזל טוב. מה צריך לעשות ברכה? מזל טוב לליעד וליאם, לבר מצווה. הכי חשוב שתהיו בריאים, שתהיו מאושרים, שתמשיכו לבוא למשחקים שלנו. אתם נותנים לנו כוח, אנחנו מאוד מאוד אוהבים אותם. וזהו, שיהיה להם מזל טוב. ליעד וליאם המתוקים, שיהיה לכם מזל טוב. שתגדלו יפה, תהנו מהכדורגל. תבואו לראות את יפו, נצחים הרבה משחקים, והכי חשוב תכבדו את ההורים, תביאו להם נחת. שנה טובה לכולם. ליעד היקרים, מזל טוב לרגל הבר מצווה. אני מאחל לכם שתהיו מאושרים כל ימי חייכם, שתצליחו בכל מעשי ידיכם, בעזרת השם שתתנו הרבה נחת להורים, שיום אחד נזכה לראות אתכם איתנו, לובשים את המדים ולשחק איתנו, ואנחנו מאוד אוהבים אתכם ושמחים שאתם פה. לא מאמין לך. יש מכבי יפו בקרב. ליעד, הגעתם לגיל מצוות, אני מאחל לכם המון המון מזל טוב, אושר, בריאות, שתצליחו בחיים בכל דרך שתלכו, שתמיד תהיו מאושרים ומלאים, אוהב אתכם. זהו, ושכל המשאלות שלכם רק יתגשמו, שתמיד תהיו מאושרים, אמן. אמן. ליעד וליאם היקרים, המון מזל טוב לרגל הבר מצווה, אושר, בריאות, בהצלחה בכל דרך שתבחרו. שתמשיכו לאהוד אותנו, ובעזרת השם שנביא לכם נחת וניצחונות, ורק שתהיו מאושרים ותצליחו בחיים כמה שאתם רוצים. בסדר? מזל טוב. עכשיו סלי בא. ליאם וליעד היקרים, אני רוצה לאחל לכם המון מזל טוב, שהגעתם לגיל המצוות, תמשיכו לבוא ולתמוך לנו במשחקים, אוהבים אתכם. מזל טוב. ליאם וליאל היקרים, הגעתם לגיל מצוות, אני מברך אתכם בכל הטוב שבעולם, שבעזרת השם תבואו ותטפו בנו ותהנו, ושיהיה לכם, אתם יודעים, כל מה שתרצו, ואני מברך אתכם שרק תהיו בריאים, זה הכי חשוב. ליעד וליאם היקרים, אנחנו רוצים לאחל לכם מזל טוב בבר המצווה, הרבה אושר, בריאות, אהבה, הצלחה, תגשימו את עצמכם, אוהבים אתכם, מזל טוב. מקווים לשמח אתכם, באמת, שתבואו למשחקים ונשמח אתכם, ואולי נפתיע ונעלה ליגה, מי יודע. נשמח אתכם באמת. המון מזל טוב, אוהבים אתכם. תצליחו חבר'ה. מאחל לכם המון מזל טוב לבר מצווה שלכם, שתגשימו את כל המשאלות שלכם, שתהיו בריאים, שתהיו מאושרים, תיתנו לחץ להורים, שתהיה לכם את כל הטוב שבעולם. אני מאחל לכם המון מזל טוב, אוהב אתכם. ליאם וליעד היקרים, אני רוצה לאחל לכם המון מזל טוב, מעל 20, אושר, שפע של הצלחה, ובעזרת השם שתגשימו את כל החלומות שלכם. ליעד וליאם החמודים, קודם כל כיף מאוד לארח אתכם פה. תאומים חמודים שחוגגים בר מצווה, אני רוצה לאחל לכם המון אושר, הצלחה,